היי, מה תשתה? ספרסו, קפוצ'ינו, לאטה? קפה נמס אליט. קפה נמס? מי שותה קפה נמס? אני? גם אני. נמס! רק נמס! לא עשתה נמס? אני! האמת שגם אני. אני לא. מה? מה לעשות? אני לא... יותר מ-45% מהישראלים בוחרים לשתות קפה נמס אליט. אבל מה עם כל השאר? חדש מקפה אליט. קפה נמס מיובש בהקפאה. עשיר וארומטי. בדיוק בשביל כל השאר. עשיר וארומטי. בדיוק כמו שאני אוהב.